השכנים יש להם קצת בחייתיות. מה, לדבר בשקט כאילו? לא ליצור. וואו, סיבכת אותי עכשיו. אני לא יכול ככה, לא יכול. מורי ורבותיי, הרב שטיינמן פעם אחת בחיים שלו אכל בננה. פעם אחת יחידה ומיוחדת. היה עובב ויהיה, זהו, הבננה היחידה שהוא אכל, אך ראשונה ואחרונה. מה עם הבננה הזאת? מורי ורבותיי, הבננה, הרבנית קנתה בננות. ידוע שהרב שטיינמן היה בריסק, כל ההנהגות של בריסק. כן, למד בבריסק, בריסק, הכל בריסק. בריסקים, ידוע שהם אוכלים מצות פחמים. הכל שם השתבח שמו, הכל חומרה על חומרה על חומרה. גם עשו 400 פעם את הבננה, זה נכנס באטמוספירה של הבית, צריכים לעשר. וככה היה. הרב שטיינמן מעשר את הבננה, מורי ורבותיי. הנכד מגיע בערב, שעה 7 בערב, יש שם תחלופה של נכדים, כל פעם בא מישהו אחר, נכד אחר לעזור לרב שטיינמן. היה מבוגר, בן 90. מורי ורבותיי, אומר הרב שטיינמן לנכד, יא בני, בוא! בוא איתי, לוקח אותו למקרר, פותח את המקרר, מראה לו את הבננה. אומר לו, תפדל, תאכל בננה. אומר לו, סבא, אני מוכן לאכול את הבננה, אבל לא זאת שאתה מצביע עליה פתוחה. שזה קצת השחיר. תן לי משהו שלם, אני מוכן. צריך לדעת שהרב שטיינמן היה בגיל 20, שהחפץ חיים נפטר. הילד הזה, הנכד הזה, זה היה הנכד של שנות ה-2000. מורי ורבותיי, אמר לו הרב שטיינמן, לא, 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 לא. אני רוצה את הבננה הזאת, תברך עליה, זה היום קנו אותה, היום הסרתי אותה, אני בעצמי. תפדל, זה מעושה, תאכל. אמר לו הנכד לסבא, סבא, אני מוכן לאכול את הבננה, אין לי בעיה, אבל לא את זאת היא הפתוחה. קצת השחיר שם, תן לי משהו סגור, אני אוכל בשמחה וטוב לבב. אומר לו הרב שטיינמן, בננה פצצת אנרגיה צהובה, אני רוצה שתאכל את זאת היא הפתוחה, בבקשה. אמר לך, סבא, אני מוכן, אני אעשה מה שהרב אומר, בשמחה וטוב לבב, אבל תן לי את הסגורה, את הסגורה. קצת השחיר שם. עמד הרב שטיינמן על הרגליים ואמר בוריך אתה השם אלוקיני מלך העולם אשר קידישוני במצוותיו וציווני. מורי רבותיי, הם מברכים שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. בזמנו עוד לא היה כל השנה בננות, אז הם מברכים שהחיינו. היום קצת יש לנו הבחלה וכולי. על כל פנים בירך שתי ברכות, גם שהחיינו וגם בורא פרי אדמה ואכלת בננה. 90 שנה הרב שטיינמן לא אכל בננה. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות שעכשיו הוא אוכל בננה? מורי ורבותיי, באו, שאלו את הרב, כבוד הרבי, תוראי וללמוד אנחנו צריכים. מה קרה עם הבננה? אז שקל 90 ילך לפח, כפרה עליך 1,000 פעם. מה קרה עם הבננה? אמר להם, לא שקל 90 ולא 2.40. הסבתא סחבה את הבננות מהשוק עד לבית. טרחה, אם היא תראה שנזרקה בננה לפח, יהיה לה צער מאוד מאוד גדול. סבתא תצטער! לא שווה כל הפרישויות וכל החסידויות שאני אעשה בשביל שסבתא תסתער. לכן אכלתי את הבננה. לא שקל 90 ולא 2.40, שום דבר. עד כאן הקפה הראשונה. תתחילו לספור. לא מספר כמה הקפות. מורי ורבותיי, רבי גדליה אוניסברג, הוא מתפלל בבית הלל, לא בשטיבל, בבית הלל, שם מול הבית מלון. בכולל שם, איוה. הוא סיפר, תשל"ד, אבא שלו נפטר, בר מינה לא על אף אחד. אבא נפטר, הוא הלך לרב חיים. רב חיים מכיר את האבא. אמר לו, רב חיים, יש לך אצלי חופשי חודשי. מתי שאתה רוצה להיכנס, תעל און יזלמה. בשמחה ובטוב לבב. תבוא, תיכנס אותי מתי שאתה רוצה. חופשי חודשי, אני אומר של הגבאים, תיכנס מתי שאתה רוצה. אמר לו, רבי גדליה אוניסברג לרב חיים, אמר לו, כבוד הרבי, כבוד הרבי, אני לא צריך חופשי חודשי, יש לי כרטיסייה לאוטובוס, זה אני לא צריך, אני אשמח להיכנס לרב מתי שאני רוצה, אבל לא זה, איבדתי את אבא, אני רוצה אבא. אמר לו רב חיים קניאבסקי, מהיום אני אבא שלך. אומר רבי גדליה אוניסברג, הוא בא לצאת מהבית, קוראת לו הרבנית בת שבע, אומר, מעולם היא לא קראה לי בשם, מעולם לא אמרה לי, תבוא לפה. לא דיברה איתי, לא, כל שכן לא קרה לי בשם. הלכתי לרבנית, היא אומרת לי, תראה, זה לא ייתכן שרב חיים יהיה אבא שלך ואני לא יהיה אמא שלך. מהיום רב חיים יהיה אבא שלך ואני אמא שלך. הוא אומר, הייתי בהלם, מה זה אבא, מה זה אמא? איפה אני אשן? בית ברשב"ם, בזמנו, תשל"ד, היה שני חדרים, איפה אני אשן? חוזר בעשר בלילה מהישיבה, שמים אותו בעול. הוא אומר, הבנתי איפה אני ישן, ראיתי את המיטה בעול, הבנתי, זה המיטה שלי. הוא אומר שם על אחד הלילות, רב חיים, אחד מהלילות, אחד מהסיפורים שהיה, רב חיים, הוא רואה שהוא מוריד לו את הנעליים, מוריד לו את הנעליים, נרדמתי עם הנעליים, הוא אומר, אז הוא אומר, כבוד הרבי, כבוד הרבי,
מחילה, אולי המצעים יתלכלכו, לכן אמר לו, תישן, תישן, הכל בסדר. למחרת הוא אומר לו, כבוד הרב, למה הוא תלית הנעליים? בגלל המצעים? התלכלך קצת? אמר לו, לא. הגמרא ביומה אומרת שמישהו ישן עם נעליים, אין מזור למכתו. כן? אין רפואה למכתו. לכן הורדתי לו את הנעליים. הורדתי לך את הנעליים. מורי ורבותיי, כשהגיע לפרק האיש מקדש, כשהגיע רבי סנדר פרייזלר לפרק האיש מקדש, אז רב חיים ביקש מהרב שטיינמן שיקדש את זה, שיקדש אותם, את הזוג הצעיר. אז כולם שאלו, ריבונו של עולם, גידלת את הבן אדם, גידלת את הילד הזה, הכנסת אותו לחופה, מצאת לו קלה פרסייה, עשירה, כן? מצאת לו את השידוך, אז למה אתה לא עושה מהקדש אותו? אז שאלו את רב חיים, שרב חיים, למה אתה לא מקדש? הוא אמר להם, איזה אבא ראיתם, איזה אבא ראיתם שמקדש את הבן שלו בחופה? מוריי ורבותיי, תספר פרזה, גדליה. רב גדליה, אל תספר אותי עכשיו, כן? גדליה אוניסברג, כן? או, סנדר פרייזלר. מספר סנדר פרייזלר, הוא מספר שהילדים שאלו אותו, כשסבא רשב"ם ייפטר, סבא רשב"ם ייפטר, רב חיים, היה גם ברחוב רשב"ם, כשסבא רשב"ם, אתה תגיד עליו קדיש? כמו אבא, תגיד עליו קדיש? אומר, לא אהבתי את השאלה הזאת, לא אהבתי את השאלה הזאת בכלל. אבל לימים, רב חיים נפטר אחרי פורים. זה בדיוק הזמן שמור אבי נפטר! אז אמרתי, קדיש גם על אבא שלי וגם על רב חיים. כן, מזכה, קדיש לבית רב. מוריי ורבותיי, עד כאן הקפה שנייה, הקפה שלישית. רבי גדליה אוניסברג, הנכד של הרב שטיינמן. הנכד של הרב שטיינמן, מתבקש מהרב שטיינמן, בבקשה, לך תשאל את רב חיים, למה הוא נתן לרבנית ברזם, הרבנית ברזם זה הבת של הסטייפלר, אחותו של רב חיים, למה הוא נתן לה מחלק מהירושה, למה הוא נתן לה את הקהילות ינקב, את הספרים של הסטייפלר. למה דווקא את החלק הזה? תן לה איזה צ'ק שמן, תן לה את המרצדס, את ה-BMW, תן לה איזה משהו אחר. למה? גם הגאולה צריך לתת לה ירושה בכלל. אבל אם אתה כבר נותן, למה דווקא תהילות יעקב? תשאל אותו. אז הוא הלך והוא שאל אותו. שאל אותו רב חיים, למה? הרב שואל, למה אתה לא נעים לשאול, אבל הרב שואל, למה דווקא את החלק הזה? אז הוא אמר לו ככה, א' ב' ג' ד' ו' ז' ח'. טוב, חזר אמר את זה לרב שטיינמן. חזר אמר את זה לרב שטיינמן, אמר לו, זה לא התשובה. לך תשאל עוד פעם. לך תשאל אותו עוד פעם. מוריי ורבותיי, הוא הולך שאל עוד פעם. הרב, מחילה, אבל הרב שואל, אולי יש תשובה יותר עמוקה, למה דווקא את הקהילות יעקב? אז אמר לו, ב' ג' ד' ה' ז' ח'. הלך אמר את זה לרב שטיינמן. אמר לו, זה לא תשובה, לך תשאל פעם שלישית. הוא בא פעם שלישית, אומר לרב חיים קניבסקי, פעם שלישית, גלידה! מה השאלה הזאת? אבל אם אתה כבר שואל ואתה מתעקש, אז אני אגיד לך. אמר לו, תראה, הרבנית ברזם, בעלה נפטר, היא עברה לגור עם אבא, עם הסטייפלר. כל מי שהיה רוצה ספרים של קהילות יעקב, כל העולם הישיבות, כן? לומדים קהילות ינקב. מי שהיה רוצה, היה בעל הבית, מי היה הזאת שהיא יוצאת ומוכרת להם, מביאה את העודף, מביאה את הספרים, מי עושה את כל הפעולות האלה? הרבנית ברזם. אני אמרתי לעצמי, הגוזלים פרחו, עזבו את הקן. הרבנית, אחותי הגדולה, כבר חיתנה את כל הילדים. אם היא תישאר עכשיו בבית, לבד, היא תהיה עצבה, היא תהיה עצובה, מי יבוא אליה, מי? ידוע שרב חיים כל יום היה הולך אליה, טובל במקווה אצלה, שתי דקות מדבר איתה, נח חצי שעה, היה אומר לה, היא עידה, שהיה אומר לה, תעיר אותי את חצי שעה, מעולם היא לא הייתה צריכה להעיר אותו, כמו שעון מעורר, היה קם, כמו שעון מעורר. כל פנים, הוא אמר, תהיה לבד עכשיו, מי ידבר איתה? איך אני אגרום שהיא לא תהיה בודדה? אני אתן לה את החלק של הקהילות יעקב, ששם כל מי שירצה עכשיו ספר, דופק בדלת, מדבר איתה, מביא לה עודף, מה שלומך הרבנית, דסקס איתה, ואז יפיג מעליה את הצער שלה. עד כאן הקפה שלישית. לא מגלה כמה הקפות, מוריי ורבותיי. אם אפשר מחיאות כפיים סוערות על מה שהיה עד עכשיו, בבקשה. תודה רבה. האדמו"ר מוויז'ניץ הלך לעשות חופה. הלך לעשות חופה. סיפור קצת מוכר, אבל לצרף אותו פה. הלך לפני כן, רבל אלופיאן, מורי ורבותיי, רבל אלופיאן הולך לים בנתניה. מה הוא עושה? הולך לגלוש? הולך להחליף כוחות.
סיימו שם, היו בים, אכלו את הגלידה שם, עשו מה שעשו. אותו אחד שהיה, שליווה את הרבי ללופיאן, אז הוא אומר לו, כבוד הרב, ידוע שהליטאים, תראו אותם באים לים, באים עם הכובע, עם השטריימל, עם כל החליפה, בכל מכל כל. אז כך הוא ירד לחוף בנתניה, בסוף אמר לו אותו אחד שבא איתו, כבוד הרב, אני הולך לבקבוק, למלא אותו עכשיו בקבוק מים, כדי שתשטוף את הרגליים, שלא תשים את הגרביים על הנעליים, כן, שהכל מה לאכול. אז תשטוף את הרגליים בבקבוק, חכה לי רגע, אני כבר מגיע. Wait a minute, I come quickly, אני בא מהר. מוריי ורבותיי, הוא מגיש לו את הבקבוק של המים, כדי שישטוף את הרגליים, שלא ישים את הגרביים על החול, אז הוא מגיש לו, הוא מחזיר לו את הבקבוק. הוא מגיש לו עוד פעם את הזה, הוא מחזיר לו את הבקבוק. הוא מגיש לו, מה זה מסירות? הוא אומר לו, כבוד הרב, זה לא עצמם למסירות. מה זה עכשיו? שטוף את הרגליים! בסוף אמר לו, אני לא רוצה לשטוף. לקח את הגרביים, שם את זה על הרגליים עם כל החול. שם את הנעליים, והלך חזר לישיבה. אחר כך הוא שאל אותו, כבוד הרב, מה קרה? לשטוף את הרגליים נקיות, זה אחד הדברים ש... כן, צריך להיות תלמיד חכם. למה כבודו שם דווקא את הגרביים על החול עם כל הנעליים, עם כל הבלגן שם? אמר לו, רבי ללופיאן, הרי אנחנו נמצאים פה בסככה עכשיו, איפה שישתשל. אם אני עכשיו אשפוך על הרגליים שלי כדי לנקות אותה מים, הבא אחריי יהיה לו בוץ. אני לא רוצה שיהיה בוץ לזה שבא אחריי, לכן לא שמרתי את המים על הרגליים. לכן שמתי את הגרביים עם החול, עם הנעליים, כמו שזה היה. עד כאן הקפה הרביעית. נחות כפיים שרות על זה, בבקשה. אחלה, אם אפשר. כן. אני חוזר לאדמור מוויז'ניץ. האדמור מוויז'ניץ... ידעתי שתשאלו את השאלה הזאתי. תהיו סבלניים, אתם יודעים מה? עכשיו תקבלו ספרדי. הרב שלום הכהן. כולם יודעים שהוא היה קראטיסט. הרב שלום הכהן היה תקיף. מה שקשור לתורה, לאמת של תורה, לא רואה כלום, כלום, לא רואה בעיניים. אבל צריך לדעת שהוא היה גם תקיף בבין אדם לחברו. אני, שאמרו לי להספיד את הרב שלום הכהן, אמרתי, מאיפה אני אביא חומר עליו? הוא כל כך צנוע. מייצג את נבחרת ישראל, כן, את כל העולם הספרדי, ואין, לא מכיר, לא מכיר. הבת שלי אומרת לי, אמא, אל תדאג, אני ארגן לך חומר. את? מאיפה אתה, מהגננת שלך, מאיפה אתה ארגני לי? יצא ספר חדש של שוקי לרר, הצלם. אז הוא עשה שם, נכנס בכל מיני חצרות, נכנס גם אצל הרב שלום הכהן. תראו מה הוא כותב שם, חדש, ספר עכשיו יצא. לפני הפטירה שלו. הוא אומר שם, מוריי ורבותיי, תראו מה זה תקיף, בלא לפגוע בזולת. אומר הרב שלום הכהן, הוא מספר שמה שהיו באים לרב שלום, אשכם וערב, בחורי ישיבה. כבוד הרב, אם אתה תקדש אותי, אין שמחה יותר גדולה בעולם, יותר משל תחתן עם הקלה, אני אשמח תבוא תקדש אותי. אם תבוא תקדש, יעשה לי שמחה שאי אפשר יותר ולשער. ישר היה אומר לו, הרב שלום הכהן, הראש ישיבה שלך חי, הוא חי או מת, הוא חי, שהוא יקדש, איך אתה פוגע בראש ישיבה שלך? אם לא ראש ישיבה המשגיח, אני גידלתי אותך? אני טיפה... אומר שמה שהוא בירר שמה אצל המשבקים, שהיו מעטים, מתי מספר, אלה שזכו שהם לא מישיבת פורש יוסף, שהוא יקדש אותם. מוריי ורבותיי, כדי לא לפגוע בזולת, השכם והערב היו מגיעים אנשים, שישב סנדק! היה בא מישהו, כתובת הילד, כבוד הרב בבקשה, אנא! היה אומר לו, תגיד לי, הסבא חי? אמר לו, כן, הוא ישב כבר סנדק? לא, שים את הסבא. הסבא השני ישב? לא, שהוא יישב. אבא, הסבתא ישבה סנדק? לא ישבה. כן, עד שהוא לא בדק, שכולם ישבו, לא היה הולך. לא היה הולך לשבת סנדק. אני, שים לי סנדקאות בדימונה, שם אצל הרב לסטר, בבתי הזה שלו, מעכשיו אני יוצא ברגל. לא משנה מי ישב, מי לא ישב. הולך, אפילו ברגל, לוקח בקבוק, הולך. כן? אבל הרב שלום הכהן ידע, כן? להיזהר, להיות תקיף, גם לא לפגוע בזולת. מוריי ורבותיי, בסדר, נרגעתם שם, ספרדי, אחר כך נגיע, לא יודע חומר. כל פנים, אדמור מוויז'ניץ, היה לו חופה. מוריי ורבותיי, הוא אמר שם אמר שם לאבא,
של החתן, שאתה מסיים את האירוע, כל מי, תתקשר אליי, כן? תתקשר אליי, אני רוצה לדבר איתך. אמר לו, כבוד הרב, יש מצווה טנס, מסתיים שלוש מיליון בוקר, מה אני אתקשר אליו? אני אגיד רב שלוש מיליון בוקר, אמר לו, כן, תן לי הוראה לגבי, שזה מה שאתה עשה. מורה ורבותיי, שלוש לפנות בוקר מתקשר אבי החתן. שלוש לפנות בוקר מתקשר, עונה הגבי. אומר בונו של עולם, להעיר את האדמור, לא להעיר את האדמור. להעיר את האדמור, לא, מה נעשה? כן? חזקה לפקודתו של האדמור, אני מתקשר אליו. אני מהיר אותו. מהיר אותו. מורה ורבותיי, הוא מהיר את האדמור, נותן לו את הטלפון, הנה אבי הבן בטלפון. אומר לו אדמור, תגיד לי, איך היו הזיתים המרוקאים? היה רוטב אדום או רוטב צהוב הזיתים המרוקאים? איך? תגיד לי, הסבתא העשירה הזאת שבאה כל הזמן, מביאה צ'קים שמנים, כן? איך? באה, שמה, כמה היא שמה במעטפה? שואל אותו, איך היה הפרגיות? רקדו שם על הצלחות? איך היה המוזיקה, התקליטן? שם אחד יוחיד ומיוחד, היה הווה ויהיה. איך? שם את כל השירים, שם מה שרצית, הכל בסדר בתקליטן, הכל דבר כמו שצריך? מטבוחה? שמו בשפע? שואל אותו, השתבח שמו. האדמור נהיה צהוב, ירוק, כמו זיקית, מחליף צבעים. מה הולך פה, ריבונו של עולם? מורי ורבותיי, האדמור מנתק את הטלפון, שואל אותו הגבאי, כבוד הרב, אני לא נותן לרב לישון עד שהוא לא מסביר לי מה הלך פה עכשיו. מה זה זיתים מרוקאים? מה זה מטבוחה? מה זה פרקיות רוקדות בצלחות? מה זה איזה מיוזיק? איזה מוזיקה? מה קרה? אמר לו האדמור באי לשנה, מורי ורבותיי, אתה יודע שאשתו, שהוא התעלמן, אבא אבי אחת, התעלמן לשנה, אמא לא הייתה, היא עכשיו נהנית מסביב השכינה, אתה יודע? אמר לו, בטח שאני יודע, ודאי, כן, היינו שם ביחד. אמר לו, מה עושה זוג שחיתן בן אחרי החופה? אחרי החתונה, סליחה. מה הם עושים? חוזרים לבית, הולכים לישון, ודאי שלא. הצ'קים אצל החתן והכלה, כן? מה הם עושים? מי בא, מי לא בא. איך היה האוכל? איך היה תקליטן? איך היה הפרגיות? רקדו, לא רקדו בצלחות? איך הייתה המטבוחה? הזיתים המרוקאים? מי בא? עושים סריקה על האירוע, מרש ועד גמיר. אמרתי לעצמי, איי, איי, איי. עכשיו שהאלמנה, האמא, נפטרה, עם מי הוא יעשה את הדיסקוס הזה? אם הוא ידבר? אין לו את הרבנית, אז הוא יגיע לעצבות. אמרתי, כדי להפיג ממנו את הצער הזה, כדי להפיג ממנו את הדבר הזה, מורה ורבותיי, מה אני אעשה? אני אתקשר אליו בשלוש לפנות בוקר. מה עם הפרגיות? מה עם המטבוחה? מה עם... ככה, שירד לו קצת הצער הזה. עד כאן לקפה חמישית, מורה ורבותיי. כל פעם צריך להגיד לכם מחדש. החפץ חיים. יש ספר דוגמה מבית אבא. דוגמה מבית אבא. אז המוסר השכל בסוף. עזבו שיש פה מוסר השכל עצום מה שאני אומר לכם פה, אבל חכו, אני אכנס בכם. מורה ורבותיי, החפץ חיים, יש ספר דוגמה מבית אבא. שהבן שלו כתב, אני ראיתי את זה בספר של רבי אהרון טולסינג, אין לי את הקונטרס עצמו, אבל ראיתי את זה בספר של רבי אהרון טולסינג, וודאי שהוא נאמן, שם ישמעו וחיהו, יאריך ימם בטוב שנותיו בנעימים. הוא מספר כך, תקשיבו טוב. הם היו כותבים את המשנה ברורה שם, כל בית ישראל, אשכנזים, מרוקאים, טריפולטאים, חסידים, כולם לומדים את המשנה ברורה, כולם לומדים. לומדים 30 ספרים פתוחים לפניהם, 30 ספרים פתוחים לפניהם, מדי יום ביומו, אומר הבן. ידוע שמירון של פעם, זה היה הרדים. מישהו רוצה ברוכה, גיוון הברוכה, מישהו רוצה עכשיו איזה עצה, מישהו רוצה עכשיו, כל מה שצריכים, למי הולכים? לא היה את רב חיים, היה את החפץ חיים, הולכים לרדים. מורי ורבותיי, אחים יקרים, הוא אומר שכל מי, הבן מעיד, שכל מי שהיה מגיע לאבא, אבא היה לו סוגר ספר, ועוד ספר, ועוד ספר, 30 ספרים נסגרים. אבל הוא אומר, זה לא היה פעם אחת, פעמיים, שלוש ביום. כל יום כמניין הספרים, ככה מניין האנשים שהיו מגיעים לאבא. כל יום. 30 פעם סוגר, יודע שמרן הרב עובדיה, היה כותב תשובה מהספרים פתוחים, היה בשתיים יעופף, לוקח סדין, ומכסה את הספרים, אומר להם גוד נייט, לילה טוב, והולך לישון. בבוקר, פותח את הסדין, ממשיך לכתוב את התשובה. אמר לו הבן של חפץ חיים, לחפץ חיים, בוא נעשה כמו מרן, למה כל פעם לפתוח ולסגור? בוא נשים סדין, נגמור את הסיפור! מורי ורבותיי, איי, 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 איי. תראו מה אמר לו אבא. הוא אמר לו הבן לאבא, הרי אתה חס כל כך על הזמן. ידוע שרבי ירוחם אמיר
הוא היה שומע את החפץ חיים, עושה וידוי, עושה תשובה בעליית הגג, היה שומע אותו על 6 דקות בשנה שהוא ביטל תורה. הוא אומר רבי לאבא, אבא, אבא, לא חבל על הזמן. תראו מה אמר לו החפץ חיים. אמר החפץ חיים לבן, תתאר לעצמך שאהוד מולי בא אליי להתייעץ. לפרוק את הלב, רוצה עכשיו איזה הלוואה. מורה ורבותיי, ואני עם 30 ספרים פתוחים. אהוד מולי פורק את ליבו אליי, ואני עם 30 ספרים פתוחים. בקש איזה עצה, אני עם 30 ספרים פתוחים. עם מי יחשוב אהוד מולי שאני נמצא? עם הספרים או איתו? ודאי שעם הספרים. איך אני אגרום לאהוד מולי שהוא ירגיש שאני איתו, ואיתו, ואך ורק איתו? איך? אני אסגור ספר, ועוד ספר, ועוד ספר, ואני אתן לו את התחושה שאני איתו ואיתו ואך ורק איתו. מורה רבותיי, זה החפץ חיים הקדוש. עד כאן הקפה שישית. זה לא עושה לי את זה, זה לא עושה לי את זה. כן? תף... תף... תשמד, כן? תף שין ממדלד. זו שנה שנפטר הבבא סאלי, נפטר גם הסטייפלר. חודש לפני, חודש לפני, נפטר אבא של... אבא של בחור צעיר, מהאזור של רשב"ם. הוא בא ללדרמן, תפס את העמוד. כמובן, הגבאים, חולה. חודש וחצי באמצע האב נפטר הסטייפלר. מי בא לעמוד? רב חיים. ידוע שבית כנסת לדרמן, בכל העולם ידוע, שבית כנסת לדרמן זה בית כנסת של מי? של רב חיים קניבסקי. של הסטייפלר. רב חיים הוא היורש. מורה רבותיי, אחרי חודש שרב חיים עולה לעמוד, אחרי חודש של מקמים של רב חיים, של חזנות של רב חיים, חודש, הוא בא לאותו צעיר שהיה לפניו, ואומר לו, מהיום? שבוע אני חזן, שבוע אתה. שבוע אני בעמוד, שבוע אתה. אמר לו, מה פתאום כבוד הרב? כולם יודעים בכל העולם ששל מי עכשיו בית כנסת פה? של רב חיים. אני גר בבני ברק 18 שנה. 18. עד היום אני מגלה עוד בתי כנסיות, עוד בתי כנסיות. בשכונה שלי, לא, כל בני ברק ודאי. כן? עוד. אמר לו, לא חסר פה בתי כנסת טריפוליטאים, מרוקאים, אשכנזים, פרסים, חלבים, הכל יש פה. אני אסתדר כבוד הרב. אמר לו, שבוע אני, שבוע אתה. מה שהוא לא עשה, לא עזר. שבוע אני, אומר לרב חיים, שבוע אתה. טוב, עשה את השבוע של רב חיים, הגיע השבוע של הבחור. אחרי שהוא עולה חזן, אחרי שהוא סיים את התפילה, בא אליו איזה חכם מלדרמן, אמר לו, מחילה, אתה יודע שזה בית כנסת של רב חיים, למה אתה עולה? הסטייפלר נפטר, איך אתה עולה שרב חיים פה אומר, יושב בצד ומתפלל? למה אתה עולה? רב חיים לא יגיד לך כלום, אבל למה אתה עולה? אז הוא הסביר לו מה אמר לו רב חיים. אמר לו, אף על פי כן. בא אחד, בשתיים, בשלוש, אמר לעצמו, אני ללדרמן, כל השאלה לא מתקרב יותר. נגמר לדרמן. אמר ועשה. אמר ועשה. למחרת, באים, הבחור לא מגיע, רב חיים לא מגיע, אז הוא עלה. רב חיים שלח אחריו את ה-FBI, את ימם, יסם, מג"ב, שלח את משה גם, את משה לסרי גם שלח אותו, עד שלא יתרו אותו, הוא לא עצר. והביאו אותו עם הזיקים לרב חיים. אמר לו רב חיים, באי לי שנה, תדע לך שאם אתה מחר לא תבוא להתפלל בלדרמן, גם אני לא מגיע להתפלל בלדרמן. מורה רבותיי, זה רב חיים קניבסקי. עד כאן זה הקפה שביעית, ניחות כפיים סוערות. הרב כהנמן, בתור נער צעיר, רצה ללכת ללמוד בטלז. בטלז. חלום חייו ללמוד בטלז. גאוני העולם יצאו משם. הרב כהנמן, גם אני רוצה טלז. היום זה כיסא רחמים, פעם בזמנם זה היה טלס, מאוד רבותיי, קהל קדוש ונכבד, אחים יקרים, בדרך לטלס עוברים ברדין. אמרנו, כל מי שמגיע לרדין, יש כמו מגנט. לאן? לחפץ חיים. ירד מהרכבת, נדבק במגנט, הלך לחפץ חיים. הוא התקרב לחפץ חיים, לבית שלו. התקרב לבית של החפץ חיים, אז הוא שומע צעקות. וואו, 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 וואו,
שמצאת, ושומע צעקות, אמבולנס, תזמינו אמבולנס, קרה משהו, חמדה לצלל, מה קרה? צעקות. התקרב לבית של החפץ חיים, לפתח של הבית, אמר פיגוע, רחמנא ליצלן, 101, אל, פלפל, צילו. נגמר סלום. מורה ורבותיי, הוא נכנס לבית של החפץ חיים, שומע צעקות, הוא הזדעזע. הוא רואה, כולם עושים שם יוגה, החתן שלו הולך ככה, הרב לוינסון הולך ככה וכולי, בבית רגוע. אז הוא ראה שהרב קנימן, כולו ככה, סערורי מהצעקות. אז הוא אומר לו, כבודו לא ידאג, הכל, every sin is fine, הכל בסדר. אמר לו, בדל, חמלה ליצמן, מה קרה? הוא משומע, מה קרה? אמר לו, תראה, יש איזו אישה בבאר שבע, בסורוקה, על המשבר, שלחו אס-אמס שהחפץ חיים מתפלל עליה, אז הוא שמע על המשבר, עלה עליה את הגג, הוא התפלל עליה. אמר לו, תגיד לו, הוא בכלל מכיר אותה? הוא אומר, לא יודע לו מי זאת, ואולי זה גם בדואית הולך להיות. לא יודע מי זאת, אבל הוא מתפלל עליה, כן? אמר לעצמו, אמר לו, הרב לוינסון, אל תדאג, זה כל יום ככה, אתה יכול להיות רגוע. כל פעם שומע מישהו חולה, עולה מתפלל. אמר לעצמו, הרב קנימן, אם החפץ חיים ככה מתפלל על מישהו לא מכיר, אני כבר ללמוד בטלס, אני כבר לא הולך. אני נשאר ללמוד איפה? אצל החפץ חיים. עד כאן הקפה שמינית, מורה ורבותיי. אני אקצר את ההקפות. אני אקצר את ההקפות ואני מגיע לקנייץ'. מורה ורבותיי, פרשת כי תצא, התורה מצווה אותנו, לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. מה קרה? איש שתחביע עזורו. למה שלא השור והחמור ביחד? תן להם, עד רבה ועד רבה. אומרים בעלי התוספות בדעת זקנים, כיוון שהחמור מעלה גירה, והחמור לא מעלה גירה. מה זה מעלה גירה? שיבה במקום אחר מסביר בפרשת בחומש ויקרא, שהוא עכשיו, יש לו עכשיו אוכל בבטן, נגיד הוא אכל מנת שווארמה, כן? בבטן, הוא מעלה את השווארמה לפה, מתחיל ללעוס אותה עדי כתב, מחזיר לבטן. אומר הדעת זקן, אם החמור תוך כדי שהוא עובד עם השור, הוא יראה שהחמור לועס, מה הוא יגיד? הוא נתן לו שתי מנות שווארמה, מנה אחת אפיים, ולי רק מנה אחת. הוא לא יודע שהוא הוציא זה עכשיו מהקיבה לפה. אז הוא יהיה לו צער, יהיה לחמור צער, לחמוריקו יהיה צער. לכן אומרת התורה הקדושה, לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. אחרי כל מה ששמענו פה, כל מה שדיברנו פה עכשיו, איך יכול לבוא יהודי ולצייר את החבר שלו? ככה, בדרך אגב, בלי מסים אליו בכלל. כל כך גדולי ישראל נזהרו בכבוד הזולת שלא לצייר. אף אחד מעם ישראל כל כך נזהרו כהוא זה. איך אתה מצייר את אשתך? איך אתה מצייר את החבר? אז הוא חתך אותך, מה קרה? לא, אני אנקום בו ואני אחזיר לו ואני אראה לו. מה אתה עושה? שנה חדשה. מורה ורבותיי, שנה חדשה. כשהיינו בישיבה, שאל אותנו הרב, איך ידמי יהודי? תגדירו לי, מה זה יהודי? אז אמרנו לו, זקן. אמר להם, גם לחיזבאללה יש זקן. אמר לו, חולצה לבנה, מכנסיים שחורות, חליפה שחורה. אמר, גם ביל קלינטון וכל הבלבלים למיניהם, גם, תראה, הולכים שם חולצה שחורה וחולצה לבנה. אמרו לו, אולי כובע ככה, הוא אומר, תראה, כל הקובעים שם בצפון אמריקה, שם, גם תלכו, תראו, כובע שלהם מקובלים, כובעים לבנים. טוב, כבוד הרב, מה אתה אומר, מה זה? תראו מה אמר לנו הרב, מה זה יהודי? אמר לנו הרב, יהודי, זה גלידה! שוהדה. אמר, אבל לא גלידה קרח 10 ב-10, לא, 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 לא. יהודי זה גלידה חלבית, המגנום, אבל לא שאתה קונה במקולת, וגם לא בקיוסק, מה שאתה קונה בספארי של ה-20 שקל. איך הוא מלקק את הגלידה הזאת? אה? לוקח אפילו את המיץ של הגלידה שנמצא בתוך המקל? לא משאיר כאו זה. כל מקום שיהודי נמצא, מורה ורבותיי, צריך להרגיש שהיהוד... אתה כמו גלידה. יש נעימות, יש חביבות, יש אהבה, יש אחווה, יש אורה, יש שמחה. אין רוגז, אין עצבים. יהודי זה גלידה. אני זוכר בישיבה, אחרי דרשה של הרב אליהו מלכה, בישיבת אחיעזר, אז ניגשתי אליו, אמרתי לו, כבוד הרב, אני רוצה לפרסם את מה שאמרת פה, לצעוק את זה בכל העולם. מה אני עושה? אני רוצה... אמר לי, אהוד, לא צריך שום דבר.
לא לפרסם, לא לצעוק, לא לחלק דיסקי, לא, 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 לא צריך שום דבר. הוא אמר לי, היום אנחנו אומרים בתפילה בשבס, אמרנו היום בתפילה בשבס בבוקר, מלאים זיו ומפיקים נוגה. אומר, תתמלא בזיו התורה, וממילא מפיקים נוגה. לא צריך יותר מזה שום דבר. תתמלא במידות טובות, בענווה, ביראת שמיים, בשמחה, בהסתפקות במועט, בכל מה שצריך, כל המידות הטובות, ממילא מפיקים נוגה. זה מה שצריך לעשות. אחים יקרים, יהודי זה גלידה. בואו תראו עכשיו מה זה גלידה חלבית. אבל אני מבקש שכולם עכשיו יהיו בהזנה. השם זיכה אותי בתש"ע. אני מבקש שמשה לסרי יגיע לפה בבקשה גם עכשיו. תש"ע, שמעתי יהודי, קוראים לו הרב עוזי מימון, שמעתי אותו, אומר את בחדר אוכל, תוך כדי שאנחנו אוכלים את הקוסקוס בישיבה בכיסא רחמים, אומר את השבע תנאים של החפץ חיים, מי שרוצה לדבר לשון הרע לתועלת. שבע תנאים פרק עשירי, כל יהודי חייב להיות בקיבה עם ישר והפוך. הוא עשה את זה לפי סדר א' ב', א', אתה בעצמך ראית את המעשה של העוול. ב', ביררת את הפרטים. ג', קצת מפולפל אבל קל, ג', רומז לגאווה. לפני שאתה הולך להגיד את הלשון הרע לתועלת, צריך ללכת להוכיח אותו. זה ג'. אם הוא לא מקבל תוכחה, תעבור לד'. ד' זה דיוק, צריך לדעת שלשון הרע זה על אמת. אם זה שקר, זה מוציא שם רע. א', המטרה של למטרת תועלת, ו', ואין דרך אחרת, ז', זה קיצור, שבעת תנאים. שמעתי את זה, אמרתי, ריבונו של עולם, בוא נעשה, יכול לעזור בעזרה עצומה. מיד הלכתי, לא היה אז גרפיק עדיין, הלכתי למונוגרף, ישבתי עם החכם הזה, הרב עוזי מימון, הוא דיין אצלנו בכולל, אמרתי, אני רוצה לסדר את זה בצורה יפה, אמר לי, יהוד, על העיני ועל הרסי. ישבנו, סידרנו את זה. אדם רוצה להפיץ משהו בעולם החרדי, מה הוא עושה? כן? מה הוא עושה? הולך לגדולי ישראל. אמרתי לי, מי אני אלך עכשיו כדי להפיץ את הדבר הזה? הלכתי לרב חיים קניבסקי. יום שישי בלדרמן, שלוש בריתות. מי השוחט, מי המועל? הרב מחפוד. אמרתי לגבאי, אני רוצה בבקשה להראות את זה לרב חיים קניבסקי. יש לי פה את זה, אני אראה לכם עוד מעט. אמר לי, הסתיים הבריתות, עוד לא הייתה גשר, תש"ע, מהבית שלו ישר ללדרמן. אז הוא יצא מהבית כנסת, הוא יצא מהבית כנסת ונראה לו את זה ביחד. רב חיים יוצא, אני מגיש את זה לגבאי, מראה לו את זה, רב חיים עושה ככה. חצי חיוך, יפה. יפה, ברוב חוצפתי ביקשתי מרב חיים, איבא את אמא מהגבאי. אפשר לתלות את זה בכניסה, איפה שמחכים שם בתור? אמר לי, אהלן וסהלן. תליתי את זה שם. תקשיבו טוב מה קרה, תקשיבו טוב. מאותו יום שתליתי את זה שמה, זה נהיה כמו אש בשדה קוצים. כל מי שמגיע לרב חיים, שלום, איך אני מסתיק בבקשה את ה-4 הזה? טלפונים מניו יורק, ממאדים, מכל העולם, רוצים את ה-4 הזה. עכשיו, השם זיכה אותי, עשינו את זה לשם שמיים, מסיעתא דשמיא, לא בשביל כסף ולא בשביל שום דבר אחר. יכולתי עכשיו לשבת פה, עכשיו פה. מורי ורבותיי, אחרי חודשיים, אמרתי, יהוד, מה אתה עומד לי על ה-4-3? בוא תעשה עכשיו שמשוניות של 2 מטר על 1.80 מטר, תפיץ את זה במקום מרכזי בבני ברק, זה יעוף כמו אש! הלכתי לכל מיני מקומות, איסקוביס, בכנסת פאי, הלכתי, יש כאלה שזרקו אותי מכל המדרגות, יש כאלה, אם לא היה סורגים בחלון, זרקו אותי מהחלון, לפי העניין, לפי המצב. עכשיו אני, כשאני מפספס עכשיו תפילה, אז אני, באזור שלנו, בשכונה בשיקון ו', אז פספסתי את התפילה, ותכף לצאת איזה שיעור מוקדם וכו', הולך לבית הלל. הגעתי לבית הלל, אמרתי, יהוד, אם אתה שם פה שלט, זה הולך להיות פה עולמי. זה, הייתי בדיוק בברנד של זה, בכל הריתחא דאורייתא של זה. זה יעוף בצורה שאי אפשר לתאר ולשער. שאלתי פלוני, חסיד, אמרתי לו, תגיד לי, מי אני צריך לדבר פה כדי לתלות פה איזה שלט בשטיבל? אז הוא אמר, אני הולך לבית דין של ויז'ניץ. הלכתי לבית דין של ויז'ניץ, מסעתי להם שיעור שם בחפץ חיים, הם התעלפו שם. התעלפו! אמרתי להם, תראו, רציתי להם את ה-A4, אמרתי להם, בבקשה, אני רוצה לשים את זה בבית הלל, לזיכוי הרבים! אמרו לי, הלו, עד כאן, עד כאן! זה קשור לגביים.
גביים לא קשור לנו כלל ועיקר. הלכתי לגביים. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, איזה בתים יש להם, בלי עין הרע. בואו, רבותיי, הלכתי לגביים, כאילו התעלפתי מהבית שם. הלכתי לגביים שם, אמרתי להם, אני רוצה להתלות, הוצאתי להם שם, באתי מזוודת ג'יימס בונד. אני רוצה בכסף, לא בחינם. אין עצה ואין תבונה נגד השם. אין, אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. למה? אתה תשים, כל העולם ישים. אין, אי אפשר. יום אחד אני הולך לבית הלל, אני אומר בדרך, אני אומר בורא עולם, אבא שבשמיים, תן לי את המתנה הזאת. אני לא לוקח כסף, אני מבזה את עצמי על הדבר הזה. אבא, תן לי לתלות. טוב, נכנס לתפילה, יוצא. אני אומר, ריבונו של עולם, קשה לי, חבל, חרם, תראה כמה אנשים, חרם. אני אומר, אבא שבשמיים, תעזור לי, אבא, אני רוצה, אבא, בבקשה, תן לי לשים פה שלט. אני מוריד את העיניים לעולם הזה, אני מסתכל על הבניין ממול, אני אומר, יא ריבונו של עולם, אם אני תופר מהסורגים של הקומה הראשונה שלט של 2 מטר על 1.80 מטר, גם מי שיצא מבית הלל יעצום את העיניים, הוא רואה את השלט, לא יעזור בדין. מוריי ורבותיי, אני עולה בריצה לבית שם, דופק בדלת, יוצא לי יהודי אשכנזי, כולו אדמוני, דוד המלך. איזה חיוך מאוזן לאוזן, מאיר לי פנים, שלום, אני יכול לעזור? מה אפשר? עכשיו, אני הכנתי את עצמי שהוא הולך לזרוק אותי מהמדרגות, אז אני אמרתי, הסתכלתי שאני לא... כן? אז אני פותח לו את כל הגלגל הזה של 2 מטר, פותח לו את כל הגלגל הזה, יש פה את השבעת תנאים של החפץ חיים. מי שרוצה לדבר לשון על התועלת, בבקשה לתועלת הציבור, אני רוצה לשים את זה חצרה בסורגים. איך הוא שמח שאמרתי לו את הדבר הזה, איך הוא שמח, כמעט רכז מורה ורבותיי. מורה ורבותיי, שמח שמחה גדולה שאי אפשר לתאר, פטיש, מסמר, ניקח מהר. הלך שם, השתבח שמו. תלינו את זה, 5 דקות השלט עומד, לא האמנתי שזה אמיתי. עומד, תקשיבו טוב, זה היה בתשע"ע. 9 שנים, אני מגיע לפעמים לבית הלל, אני אומר, הבן אדם הזה לא יודע איזה שאו שיער עם ראשיכם החפץ חיים עושה לו אחרי 120. אמרתי שתיים. אחד אח שלי, שנתן לי 300 שקל בשביל השמשונית, ואחד הבן אדם הזה. לא יודע איך קוראים לו, לא דיבר, כלום, לא יודע, 9 שנים. אחרי 9 שנים, עשינו את הלוגו החדש. הלוגו החדש, באתי לבן אדם ש9 שנים לא דיברתי איתו. אני זוכר היה בין הזמנים של פסח, אמרתי לילדים שלי, תראו, אני החפץ חיים של הדור. בואו איתי, רציתי לחנך אותם. בואו איתי, הולכים להחליף את השלט שם, השלט ההוא כבר עבד עליו הכלח, 9 שנים. מורה ורבותיי, אני בא אחרי 9 שנים, דופק לבן אדם בדלת, הוא פותח לי. פותח לי בכזה חיוך שאני לא יכול לתאר ולשער! מה אני יכול לעזור? אמרתי לו, השלט, אני רוצה להחליף אותו כבר, כבר הוא ישן, אני רוצה לשים לוגו חדש. הוא אמר לי בשמחה ובטוב לבב, פטיש, מסמר, ניקח מהר. אבל לפני כן הוא אמר לי, תראה, הבת שלי נמצאת בחדר, שם שאתה רוצה לתלות, היא ילדה, היא מתארחת אצלנו, היא נחה. אני אבקש ממנה שתעבור לחדר השני, ואז אני ואתה נעשה את זה ביחד. הוא לא אמר לי, תבוא מחר, לא תבוא עוד שעתיים, לא תבוא עוד שעה. מיד עזר לסדר את זה. תלינו את השלט החדש. חודש אחרי שתלינו את השלט החדש, עבר שמה יהודי שקשור למשמרת השלום. אומר, תראה, אני מכיר את הלוגו הישן, ראיתי את הלוגו החדש, מצא חן בעיניי, אני רוצה 10,000 כרטיסי כיס. A3, A4. אמרתי, ריבונו של עולם, מה עושים עם כל הכמות הזאת? אני רוצה, בבקשה. היה לי גם סייעתא דשמיא, אמת השם, איך להביא לו את הסכום הזה, בחינם. מורי ורבותיי, פגשתי את היהודי הזה בגרפיק. תשע"ט, שימו לב טוב. אני שואל את היהודי הזה, תגיד לי, מה אתם עושים עם החומר הזה? אתם אוכלים את זה? אתם אוכלים את השבע תנאים, מה תעשו עם 10,000 כרטיסים? מה תעשו עם כל ה-3, כל ה-4 שבל, מה תעשו עם כל זה? הוא אמר לי, בעלי, שאנחנו פה בסוכה עכשיו, עם האושפיזין. הוא אמר לי, בתשע"ט, האוויר מזוהם. אנחנו רוצים שהאוויר יהיה יותר נקי. תשע"פ קורונה. תשע"ט, הוא אומר לי, האוויר מזוהם. אנחנו רוצים שהאוויר יותר נקי. תשע"פ קורונה. כל העולם, כל האוויר של כל העולם מזוהם. תשע"פ, ניסן, אני יושב עם הבן שלי, כל בני ברקי רפאים,
בני ברק אדורה, אדומה, הפועל בני ברק. אין פרץ ואין יוצאת ואין תווכה בחוצותינו. אין, כולם בבתים. מתקשרת אליי אמא שלי. אהו ג'וני, מה יש לך ברבונם? אתה מבטיח לי שאתה לא יוצא ג'ון. אמא, נשמה שלי, לא יוצא אשרש בביתך. עוד יעלו חסלה, אהוד כפרת בשון, אל תצא. בבקשה, אני מתחננת. אמא, נשמה שלי, אני לא יוצאת. היא אומרת, אהוד, הכל אצלכם אדום, הפועל תל אביב נהייתם. לא אמרתי, אל תצא. אמא, נשמה שלי, אני לא יוצא. טוב, מה עם חיים צ'י? מה עם רבקי צ'י? אסתר צ'י, מה עם כולם? כולם ברוך השם, לא נדבקתם. אמא, לא נדבקנו, השם ישמור דרך כפרה, הכל בסדר. מבטיח לך שאני לא יוצא, לא יוצא החוצה, מבטיח לך, אין פרד, אין. היא אומרת לי אותו, לפני שאני מנתקת, יהוד, יש יהודי אחד שכל כלי התקשורת מדברים עליו, השכם והערב, איזה יהודי מיוחד הוא היה, איזה יהודי, לא יאמן כי יסופר. 14 ילדים, בר מינן, אבא ל-14 ילדים, ראש ישיבה בירושלים, אתה מכיר אותו? אמרתי לו, אמא, אני לא שומע רדיו, לא קורא עיתונים, אני בתוך הבוידה מינוס אחד אני גר, לא יודע, הנשמה שלי, לא יודע, באמת שלא יודע, טוב, הכל בסדר, הכל בסדר. זה היה בכ"ה ניסן. ג' יר, תש"ע, אני יושב בבית, לומד עם הבן שלי, מסכת מגילה. מתקשר אליי הרב אילן עוד, מלמד דרדקה ושתילי זיתים. הוא אומר לי, יהוד, כבר שבוע אני מחפש אותך. כמעט שבוע אני מחפש אותך, איפה אתה? אמרתי לו, תשמע, מינוס אחד. לא תמיד יש קליטה. אתה יכול להיות שאני לא זמין בגלל זה. הוא אומר לי, יהוד, אתה שמעת על אותו יהודי עם 14 ילדים, ראש ישיבה בירושלים שנפטר? אמרתי לו, תשמע, עכשיו אתה אומר לי, זה נזכר מה שאמא שלי אמרה לי. אבל הוא אומר לי, אתה יודע מי זה? אני אומר לו, מי זה? הוא אומר לי, זה אותו אחד שתלית אצלו את השלט! רבי אהרון חיים טורצ'ין! זה שנגזר עליו להיפטר, זה נגזר עליו, הוא היה אחד מהקורבנות ציבור. הוא עלה ביחד עם חיים טובי שם, בדיוק באותו חודש, שהיה כמה קורבנות ציבור. זה נגזר בראש השנה. זה נגזר בראש השנה. אבל, מורי ורבותיי, אם הוא לא היה כמו גלידה, אם הוא לא היה מתוק, אם הוא לא היה מפרגן, הוא לא היה זוכה לעלות עם כל הזכויות האלה שהוא זכה. האין ספור זכויות! צריך לדעת שמה שאדם עושה, אומרים התלמידי הבעל שם טוב ושם הבעל שם טוב, מה שאדם עושה, הוא עושה לעצמו. אחים יקרים, אני רוצה לסיים. למדנו אצל הגננת על ראשי פרשת יתרו, ויחן ישראל נגד ההר. הגננת לימדה אותנו, מה ראשי אומר? היינו עונים לגננת פה במקהלה, כאיש אחד בלב אחד. עכשיו, מאיפה לראשי עכשיו כאיש אחד בלב אחד? מאיפה הוא יודע? למה לא כתוב ויחנו? כמו בכל... באותו פסוק כתוב ויחנו! למה פה ויחן? למה שינה כתוב? כאיש אחד בלב אחד. עם ישראל היו מיוחדים. מיוחדים ומאוחדים באותה הזדמנות. אבל לא רק כלפי חוץ, גם כלפי פנים. לא אחד בפה, אחד בלב. פי וליבו שווים. כאיש אחד בלב אחד. אבל יש דבר שהגננת לא לימדה אותנו. מה זה הדבר הזה? את ההמשך של רש"י. הוא אומר רש"י, אומר רש"י, אבל שאר כל החניות בתרעומות ובמחלוקות. כל שאר החניות ויחן ישראל נגד ההר באחדות מאוחדים. היה אומר האדמו"ר מגור, היה אומר שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו. היה אומר האדמו"ר מגור שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו. הלא אחד, זה שלא היינו מאוחדים, בלבד, זה מה שעמד עלינו חלותנו. זה שאנחנו לא מאוחדים, זה, לא, אל תחפש משהו אחר. אל תחפש משהו אחר. למה אני חייב את המקדש, שנאת, הכל, הכל בגלל מה? על שלא אחד בלבד.
השאר כל החניות בתרעומות ובמחלוקות. הלכתי לשיעור בקריית אונו, בזה אני מסיים. אני מגיע לשם, אני רואה וילה, לא חלמתי. אמרתי, בוא נה, אני יוצא פה עם העטפה, לא יומן כי יסופר. נכנסתי לבית, אני רואה בצד שמאל, ג'קוזי, בחצר, אמרתי, בוא נה, מה הולך פה? 2 מטר מבני ברק, מה זה כזה וילות, מה הולך פה? אני גם אעבור לפה. אני נכנס לבית, כל הבית רובים למעלה. כל הבית רובים למעלה. רובים, רובים, רובים. רובים, לא, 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 זה היה, לא, לא אמיתי, אבל... רובים. תעשו גם משהו, נגב, מג, מה? אמרתי, בוא נה, מה הולך פה? טוב, מכניסים אותי עוד לעומק, כן? יש שם, אני רואה שולחן ירוק, עם המנורה ככה באמצע. מה זה? אמרתי, בוא נה, מכניס, שלא חטפו אותי פה עכשיו, מה אני עושה פה עכשיו? מורה ורבותיי, אם היה שיעור בחיים שלי, שהרגשתי שאני נכנס ככה ללב של הציבור, שירה, שמחה, בדיחות, מסר, פיצצתי אותם, בסייעתא דשמיא. כולם היו איתי. אני גם חשבתי, אותו חבר שאמר לי לבוא, שי שמגר, אמר לי לבוא, אמר לי, ככה עשה לשיעור. אמרתי לו, עזוב עכשיו, בטח ילדים בני 16, אף אחד, כולם בתוך הפלאפונים, אף אחד לא מתייחס אליך. מה אני עכשיו עשה, עזוב? אומר לי, יוצא, עשה, עשה. קיצור, שם הריקוד, שעה וחצי אני מדבר, משהו עולמי. אמרתי, מה הדבר שאני מקבל פה היום? חבל על הזמן. אני מסיים את השיעור, אני מסיים את השיעור, הוא אומר לי אותו אחד... הוא אומר לי אותו אחד, תעשה השכבה. אני אומר לו, השכבה למי? הוא אומר לי, לאבא שלי, מה קרה לאבא שלך? הוא אומר, היום קברנו אותו, זה היה בראשון של השבעה. אמרתי, מה? עכשיו שם בקריית אונו, אף אחד לא יושב על הרצפה. כולם יושבו על כיסאות. חולצה קרועה, זה במודה. לא חשבתי אפילו בחלום בלילה שזה ב... הלכתי אחר כך לשי שמגר הזה, השם ישמרה אותו, עכשיו הוא חיתן את הבת. אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה עושה צחוק? מה, אתה לא מודיע לי שזה יום הראשון של הזה? שרתי שם שירים כל הערב, יום הראשון של של הזה. מה אתה עושה? לא משנה. קיבלנו מעטפה שמנה, אני אומר להם, חזרתי עם רכב לבית, רק מעין הרע שזה, לא יודע אם הוא חזר לביתה, רכב כזה מפחיד כזה, זה למבורגיני כזה, משהו מפחיד כזה. טוב, מורה ורבותיי, אחר כך, אותו יום, היה מפוצץ. אמרתי בטח איזה 7-8, 40, חבר'ה צעירים, 24, 26, עד 30, משהו, נהנתי מהשיעור הזה. אמרתי לו, תשמע, אם זה ככה זה החבר'ה שלך, אז יאללה, בוא נעשה עכשיו שיעור קבוע. מעטפות פה ירוצו, בוא נעשה שיעור קבוע. אמר לי, בסדר. ניסינו לעשות שיעור קבוע, אף אחד לא בא. לא ניסיתי אני. אמרתי לשי שמגר שהוא יעשה. אף אחד לא בא. כשבן אדם מת, כשיש אסון מירון, כשיש עכשיו גרזנים, כולם מאוחדים, כולם חיבוקים, מדליקים נרות בכיכר המדינה, בכיכר העיר, כולם ביחד. אבל קצת עובר הזה, ישר עוד פעם מתחיל השנאת חינם. תראו, אנחנו לפני בחירות עכשיו, מורה ורבותיי. כל אחד, אנחנו נהיה לו שענה רבה, הלילה של החיתום. כל אחד יקבל על עצמו שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותנו. לחזק בדבר הזה, לדעת שהלא אחד, זה שאנחנו לא מאוחדים, זה מה שעמד על חלותנו. נזכה כולנו בעזרת השם לכבד את הזולת, חס ושלום, לא לצייר את הזולת. אז תראה פה, זה 10 הקפות. לא לצייר את הזולת. קל וחומר, בנום של קל וחומר, לאהוב, ובעזרת השם להיות בעלי עין טובה. ראינו מה זוכים לדבר הזה, ונזכה לדזל הגאולה השלמה, במהרה וימינו, אמן ואמן.